12 בני אדם נהרגו בסוף השבוע בתאונות דרכים. תחשבו לרגע, מדי יום קורות תאונות דרכים בהם נהרגים בני אדם והתקשורת, כלומר, גם אנחנו בקושי מדווחים על המקרים האלו. רק שבסוף שבוע אחד יש הרבה הרוגים, הסיפור הופך לכותרת בעיתון, וגם אז לא תמיד כותרת ראשית. מאז תחילת השנה נהרגו 219 בני אדם בתאונות, זה יותר מאשר מספר ההרוגים בפיגועים. בואו נגיד שלום למשה קונפורטי, שהוא מנחה סדנאות לילדים ולנוער בנושא של זהירות בדרכים. אז שלום לך. ערב טוב. איך אפשר להסביר את זה בעצם שהתקשורת כמעט ולא מתעסקת בתאונות דרכים, ולעומת זאת בפיגועים מתעסקת הרבה מאוד, ושוב נזכיר שמספר ההרוגים בתאונות דרכים הוא יותר גבוה ממספר ההרוגים בפיגועים. נכון מאוד. אני חושב שהתקשורת מבטאת בעצם גם איזושהי התייחסות של הציבור לנושא הזה של תאונות דרכים. הרי גם הציבור מאוד חרד מפיגועים וטרור בכלל. אני בטוח שיש הרבה הורים שלא שולחים את הילדים שלהם לקניונים או מקומות מרכזיים בימים מסוימים, אבל באותה מידה הם נוסעים עם הילד שלהם באוטו כשהילד לא חגור. זאת אומרת, הם כן חושבים שטרור זה מסוכן, והם פחות חושבים שבאוטו שלהם, איפה שלהם יש כן שליטה על המעשים שלהם, הם לא עושים את זה. אני חושב שאחת הבעיות היא בגלל שתאונת דרכים זה נראה לנו משהו שהוא כמו מעין גזירת גורל משמיים, זה לא משהו שתלוי בנו, אז אוקיי, אם זה יקרה, זה יקרה, ואז הרוב מאמינים שלהם זה לא יקרה. גם אנחנו הרי הבאנו אותך היום, אחרי סוף השבוע הזה, ולא לפני שבוע. לצערי באמת התקשורת, אני תמיד אומר, הלוואי ויזמינו אותי פעם אחת לאולפן לפני שיש כל כך הרבה הרוגים, כדי שאולי לא יהיו. זאת אומרת, למה? תראה, אני מחזיק פה עוד דוגמה, כדי שאם המצלמה תוכל לראות, אז אחרי באמת סוף שבוע של כל כך הרבה הרוגים, זה קיבל כותרת בעמוד הראשון, אבל גם כן. אנחנו רואים את זה כאן למטה, אני מעריך שחס וחלילה, עוד פעם, חס וחלילה, אם היה פיגוע שנהרגים בו 11 אנשים, כמובן הייתה כותרת ראשית. גדולה יותר, נכון? מה צריך לקרות כדי שזה לא יהיו כל כך הרבה הרוגים בתאונות דרכים? אנחנו מדברים על, אתה אמרת בעצמך, כמויות הרוגים של יותר מאשר בפיגועים. זה שני אנשים ליום. זאת אומרת, בסך הכל, אנחנו לא כל כך ערים לנזק הגדול עד שיש את הדפיקה הזאת בדלת של הבית הפרטי שלנו, ואני חושב קודם כל אנחנו צריכים לשים את הבעיה הזו ככותרת, שנגדיר, יש בעיה של תאונות הדרכים שכולם ערים לה, אבל אף אחד לא חושב שהיא מאוד מאוד קרובה אליו. אבל יש תשדירים די מפחידים, אני חייב לציין, בטלוויזיה, ברדיו. נכון, אבל אתה יודע, ואני אסביר את ההבדל, זה כמו, יש דברים שמאוד ברורים לנו מאליו. למשל, אין תשדירים למניעת קפיצה מבניינים, כי הציבור מבין שלא קופצים מבניינים. אגב, גם ילדים מבינים, לא קופצים מבניין. לא לוקחים רעל. בסדר, לא מדברים על זה ככה, בכך ומבינים. למה בנושא בטיחות בדרכים קשה לציבור להבין? כי אתה יכול לא להתנהג בבטיחות. למשל, אתה יכול לחצות כביש כהולך רגל באור אדום, למרות שבגן לימדו אותך שלא עושים את זה, ולא יקרה לך כלום. זאת אומרת, עברת את הכביש באדום, והגעת למקום, ולא קרה שום דבר. או לנסוע באוטו בלי חגורה, ולא יקרה לך כלום. ואז מה שאתה חושב, זה שאתה עושה דבר שהוא בסדר. כי זה הצליח לך. זאת אומרת, הבעיה עם הנושא הזה שבטיחות בדרכים, שאין לנו כאילו איזשהו מדד ודאי, שאני אגיד לך, תעבור באדום, שווה תמות. זה לא נכון. תעבור באדום, אולי לא תמות גם. ולכן מאוד קשה להתעסק עם זה. כן, לירון. אז ראינו בעצם את התשדירים, שכמו שאנחנו אומרים, באיזשהו מובן לא כל כך עזרו. מה עוד אנחנו יכולים לעשות? אני חושב שכל אחד קודם כל יכול לעשות בביתו פנימה. אתם יודעים, אומרים שמסע גדול מתחיל מצעד אחד קטן. זאת אומרת, אם כל אחד, למשל, בכיתה שלך, אם אתם בכיתה תנסו להוביל תהליך שאין מצב שילד יושב באוטו בלי חגורה. זאת אומרת, בכיתה, איזה כיתה? חטא, כאילו עולה לטט. עולה לטט, אז טט אחת לצורך העניין, בטט אחת כולם שמים חגורות ומחליטים על זה. זאת אומרת, אתה יודע, אומרים, בגיל שלכם לחץ חברתי זה דבר שאנחנו מאוד מושפעים ממנו. גם אצלנו כשאנחנו גדולים יותר, אבל בגיל שלכם עוד מדברים על זה. ואפשר לעשות לחץ חברתי חיובי. כלומר, בדיוק כמו שאנחנו אומרים, אל תשים חגורה, מה התחנון? אז אני אומר, עדיף להיות חנון חי מאשר תותח מת. זאת אומרת, שים חגורה כי אתה... זאת אומרת, גבר הוא מי ששומר על החיים, ותותח, זה מונחים שאנחנו מדברים בהם, זה מי ששומר על החיים. ומה עושים עם הנהגים המבוגרים? או, זו שאלה... אני אתחבא מתחת לשולחן. זו שאלה מצוינת. קודם כל, אתה יודע, אני אגיד משפט שהוא קצת קשה. בכל זאת, גם עברנו סוף שבוע קשה. יש אימא שמתנדבת אצלנו שקוראים לה דליה קימרון, שהבן שלה גלעד נהרג בתאונת דרכים בגלל נהג שעשה פרסה שפספס פנייה בפרויד שם בחיפה. והיא אומרת משפט שאם אנחנו מצליחים לשנות התנהגות כמבוגרים, אחרי שהילד שלנו נהרג, אפשר לשנות את זה גם כשהוא חי. יש לנו סיבה הרבה יותר טובה. זאת אומרת, הבעיה היא בעיה התנהגותית, ובעיה התנהגותית זה בעיה שאפשר לשנות אותה. כלומר, הורה יכול, בגלל שהוא אוהב את החיים, בגלל שהוא אוהב את הילדים שלו, לנהוג בזהירות. אז למה זה קשה כל כך?
אני חושב שזה לא קשה כל כך. אני כאן כי אני חושב אבל אנחנו לא מצליחים. כי אנחנו לא מדברים על זה כל כך. אני חושב שמה שאתם עושים היום זה מבורך, והיום כבר הרבה יותר התחילו לעשות את זה. אני מאמין שזה ניתן לשינוי. אגב, יש מדינות שבהן זה הצליח, וזה באמת השתנה. יש עוד, תראה, אנחנו... אגב, אנחנו עוד עסוקים בהודנה בגלל זה. זאת אומרת, מדינת ישראל עסוקה המון בבעיות ביטחון, ולכן הרבה פעמים הבעיות החברתיות, ותאונות דרכים זה בעיה חברתית ממעלה ראשונה, אנחנו קצת דוחקים אותם הציד, אז זו יכולה להיות אחת הסיבות. אנחנו עכשיו בפתחו של החופש הגדול, אתה הזכרת דבר אחד, יש עוד איזה דבר או שניים שאתה יודע, ננצל את הבמה הזאת ונעביר את המסר בוודאי, אני מאוד שמח וטוב שאתה שואל. נכון. אני חושב שקודם כל, יש כמה כללים שכדאי שכל הילדים שצופים בנו כעת, וגם ההורים שלהם. וגם ההורים. בדיוק, וגם ההורים, כי אני פונה אפילו בעיקר להורים, כי ההורים הרבה פעמים מוותרים לילדים בדבר הזה, ואני אומר, אל תוותרו לילדים, אבל גם אל תטיפו להם. זאת אומרת, תנסו ביחד במשפחה להגיע לאיזשהו הליך של הסכמה. בואו נעשה לנו כמה קודים של איך מתנהגים ברכב. למשל, כשעולים לרכב, קודם כל, כל מי שיושב ברכב, הורים כולל אחים, בין אם מקדימה ובין אם מאחור, חוגרים חגורת בטיחות. זה אחד. שתיים, לא מפריעים לנהג. לא מפריעים את דעתו. זה חשוב מאוד. 3, יורדים מהרכב. תמיד לרדת בצד של המדרכה. חשוב מאוד. 4, חוצים את הכביש עכשיו. לעצור ולבדוק. זאת אומרת, לבדוק, כשאני אומר לבדוק, זה גם כשאנחנו חוצים את הכביש, במהלך החצייה להסתכל לצדדים. להשתדל לא לדבר בטלפון כשחוצים את הכביש. יש רמזור, אז גם באור ירוק לבדוק. אלה דברים מאוד חשובים. 100%, משה קונפורטי, תודה רבה לך. אנחנו כמובן נעסוק בנושא הזה עוד... ותשמרו על החיים, כי החיים הם יפים. זאת אומרת, משפט סיכום. צריך לנהוג בבטיחות בדרכים או להתנהג בזהירות בדרכים, כי החיים הם יפים. זאת הסיבה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם.